פארק המסילה כמושג או כמותג לעיר זה דבר מעולה. זה משהו פנטסטי כי זה משתרע ומחבר בין כשבע שכונות, החל מעמק רפאים ותחנת הרכבת הישנה, הטורקית המקורית שאנחנו מנסים לשמר אותה עכשיו ולפתח את האזור, ורץ לאורך מספר שכונות, כולל בקה, כולל בית צפאפא, כולל גוננים, ומגיע עד התחנה של מלחה. הרעיון הוא מתבקש ומתגלגל הרבה זמן בין אנשים, ובצורה מסוימת הוא התגבש והובא בפני הרשות לפיתוח ירושלים ועיריית ירושלים, ועיקרו יש לנו את מסילת הברזל ההיסטורית שעוברת בירושלים, ותמיד היא הייתה מגודרת וחסומה, ותמיד היא הייתה ציר מפריד, כן? גדרות, זהירות רכבת, סכנה, והיא הפרידה בין השכונות משני העברים, ויצרה שני חלקי עיר מנותקים. הרבה שנים הרכבת כבר לא עוברת, אבל הנתק נשאר. השכונות בקה, מקור חיים, תלפיות, מנותקות ממושבה הגרמנית, מגוננים, מעגלי יבנה. והרעיון הוא פשוט, במקום להמשיך את הנתק הזה, להסיר אותו וליצור חיבור בין השכונות משני העברים. סביב הפסים יש גם שטח פתוח גדול מאוד, וכך לקבל פארק ליניארי, אבל לא רק אורכי אלא רחב ידיים, שהשכונות משני הצדדים מסתכלות עליו ונהנות ממנו, ומתקבל שטח פתוח גדול, יפה, מפותח, ציבורי, שמעשיר את דרום העיר. אנחנו עומדים כאן ממש על המסילה. אני חושבת שיש הרבה היבטים שאפשר להסתכל על הפרויקט הזה גם ביריעה רחבה וגם להצטמצם ולהיכנס גם לשכונה, לרובע, לשכונות הסמוכות. ועד התושבים למען פארק המסילה הוקם לפני קצת פחות מ3 שנים על ידי קבוצה של משפחות, גרעין של משפחות צעירות משכונת גוננים, וגילינו שאין לנו גני משחקים לבלות בהם עם הילדים הקטנים שלנו. עד אז למדנו ועבדנו, ושטחים פתוחים ושטחים ירוקים וגני משחקים לא היו בכלל במודעות שלנו. ברגע שהפכנו להורים, התחלנו כל אחד לחפש בנפרד גן המשחקים קרוב לבית שלו. לא מצאנו, ונדדנו לגנים אחרים מחוץ לשכונה. שם הכרנו את השכנים שלנו במרחק של 20 דקות הליכה מהבית. הפרויקט הזה מתקשר לפרויקט רחב של מה שנקרא פארקים מטרופוליניים של ירושלים, שאמור לחבר, בעצם לעקוב אחרי תוואי המסילה ההיסטורי מגבעת התנ"ך, או מה שנקרא היום החאן, תחנת הרכבת הישנה, ועד בעצם לעקוב אחרי עמק רפאים עד לאזור של מלחה ואפילו החוצה. ואז הפארק בעצם משתנה ככל שהוא מתקדם, יש לו קטע עירוני יותר, אחר כך הוא לאט לאט מתחבר יותר לטבע. הרעיון הוא באמת בגדול ליצור שביל אופניים שמקיף את ירושלים. עכשיו אנחנו מדברים על השלב הראשון שיצא לביצוע, פה בין דרך בית לחם לצומת אורנים. לפני הבחירות ראש העיר ביקר במקום וגם הבטיח לממש את הפארק הזה. הוא לא פארק ענק, הוא פארק פרוזדור מטבעו, והפרוזדור הוא התוואי של הרכבת והמסילה בעצמה, שאמורה להישמר, וחלק מהנוף של הפארק יהיה קרונות ישנים שיפוזרו לאורך המסילה, ואפשר יהיה לטפס ולהיכנס, לראות איך פעם אנשים נסעו ברכבת בתקופה הטורקית, וזה יכול להיות מאוד כיף. אין המון שטח פתוח משני צידי המסילה, אבל יש פארקים מאוד מוצלחים בעולם מהסוג הזה, כי א', זה שביל מועיל מבחינת ההליכה, אפשר לעשות הליכה רגלית, ג'וגינג, ספורט, גינה קהילתית, יש כבר 3 גינות קהילתיות לאורך התוואי הזה, ובאיזשהו מקום זה יעד ראוי לדרום מזרח העיר.
ועד התושבים במהלך השלוש שנים של הפעילות שלו עשה המון פעילויות קהילתיות. הקמנו שורה של גינות קהילתיות לאורך התוואי. בנוסף, ערכנו אירועים קהילתיים כמו השקת מסלול הקיפוד. אני רוצה לומר לכם שנושא של שיתוף הציבור הוא נושא משמעותי עבורנו, הוא נושא שהוא חשוב. אנחנו חושבים שאין מישהו שיודע טוב ממכם מה טוב עבורכם. בתוך תקופה מאוד קצרה, לפי מה שהם מספרים, יש את הכסף וניתן להתחיל את פארק המסילה. ראש העיר הגיע ונטע עץ בפארק, והוא ונועם יצור התחייבו עוד לפני הבחירות וגם אחרי הבחירות להקים במקום את פארק המסילה. הם התחייבו ואנחנו צריכים וחייבים לומר לזכותם שהם גם מממשים. המחויבות של עיריית ירושלים לפארק המסילה לא מוטלת בספק. אנחנו עכשיו נכנסים לתהליך תכנון מפורט של החלק הדרומי. לשם כך הושקעו המשאבים הנדרשים, כפי שנאמר קודם. ואני מאמין שבשיתוף פעולה איתכם ובשקיפות מוחלטת נוכל לקדם את האזור שלכם. אני גם רוצה, ונעמי, תזכירי לי בהזדמנות, להציג את המודל שמתפתח פה בשכונה כאחד המודלים לחיקוי למקומות נוספים. והלב שלי מתחמם לראות שבפארק המסילה שחלמנו עליו קורם עור וגידים. הוא מאושר מבחינת תכנון, אנחנו צריכים לגייס בשבילו משאבים, אבל אין סיבה שלא, וביחד נוכל לעשות את זה. העירייה הציגה לנו תוכניות בנוגע לשטח, ובשטח שאנחנו הצענו להקים בו פארק, שזה השטח שבין צומת האורנים ודרומה ועד לבית צפאפא, היו לעירייה תוכניות אחרות. לצערנו התוכניות שלה היו לסלול כביש. עכשיו אנחנו גילינו וידוע לנו עוד הרבה לפני הקדנציה הנוכחית של העירייה, ועד הפעולה של הפארק, ועד פארק המסילה, החברה להגנת הטבע, הארגונים של ירושלים בת קיימא, לקחו את הנושא הזה, וזה היה תחת ההובלה שלי עוד לפני שנהייתי פוליטיקאית, לקדם את הפארק הזה. כאשר האויב של הפארק היה כביש 34, שהוא כביש שאושר לפני 40 שנה, שזה דבר מאוד לא סימפטי, כי אם אנחנו מסתכלים על איך העיר הייתה לפני 40 שנה, היא עיר אחרת לגמרי. בכלל לא היה המושג של הסעת המונים. היינו בתקופה של מדיניות של איך להזרים יותר מכוניות פרטיות ולאפשר לכולם לרכוש אוטו ולהגיע כמה אפשר מהר לכל מקום. כיום אנחנו מבינים שניידות צריכה להיות עד כמה שאפשר בתחבורה ציבורית, ובעצם הרכב יכול להיות לפנאי, ליציאה לכיוון כפרי כשאין שום סיכוי לתחבורה ציבורית. יש יעד עירוני שכל תושב ירצה או להגיע לעיר או לאזור של עסקים ומסחר כמו תלפיות עם תחבורה ציבורית.